שבת שלום, סוכן תרבות בכאן 11, שמחים שאתם איתנו. עוד מעט יהיו כאן הבמאי, זוכה האוסקר, גיא נתיב, הזמרת ריף כהן, הבמאי והשחקן דובר קוסאשווילי, כמה מילים מעניינות על אלתרמן ועוד הרבה דברים. אבל קודם תשמעו סיפור. בחג הייתי באירופה בחופשה, ונכנסתי לסופר לעשות קניות, ושם ליד מוצרי המאפה היה שלט עם הכיתוב, מוצרים אלה לא נאפו על ידי יהודים. הייתי באלם. קפאתי כמה דקות, ואז צילמתי כדי האמת היא שזה לא קרה. לא נסעתי לחול, הלכתי לסופר השכונתי, כאן, בתל אביב. וזה השלט שראיתי בסופר, ללא חשש בישול של גוי. עכשיו, אני לא מפרסם את שם הסופר, לא באתי לחולל מהומות ולא לצעוק, אבל אתם יודעים, אני חי כאן בארץ כמה עשרות שנים, אני אפילו בא ממשפחה מסורתית, שומרת כשרות. אני לא זוכר אף פעם שלטים מהסוג הזה. לא בסופר, לא במקולות הכי קשרות. אז לא באתי לצעוק, אלא להציב אולי סימן שאלה. זה חלק מהדת שלנו? מהמסורת שלנו? היה עוד רגע שהקפיא אותי במקום השבוע, והוא שייך לצילום הזה. תראו, תמונה שזכתה במקום הראשון, בתחרות העולמית הכי חשובה לצילומי טבע, במוזיאון הטבע בלונדון, תערוכה ענקית, הצלם המתין 7 שעות לפריים הזה. הוא כיוון על השואל, מצד שמאל, שהמתין לטרוף את הגור, גור המרמיתות, תוך שהוא מעמיד פני מת. זה מזכיר קצת סרטים מצוירים, אבל למעשה התמונה מנציחה את סופו של הגור החמוד. עוד כמה שניות. אגב, הצלם שצילם את התמונה הוא צלם סיני, יו ג'ינג באו שמו. והוא גוי מוחלט. שוב שלום לכם. אגב, הצילום ההוא של השואל והמרמיטה הוא כמובן רק אחד מתוך עשרות צילומים מרהיבים שמשתתפים בתערוכה במוזיאון הטבע בלונדון. הנה לכם עוד איזה 2-3 דוגמאות. אלה צלופחים אגב, כן? זה מתת צלופחים חיים, כן? וזה עוד תמונה עוצרת נשימה של צייד ברגע האמת. אם פתחנו לכם את התיאבון, התערוכה פתוחה עד קיץ 2020 בלונדון, אז אם אתם בסביבה. גיא נתיב הוא אחד משני הבמאים הישראלים שזכו, היחידים, שזכו אי פעם באוסקר. הסרט שעליו הוא זכה נקרא סקין, אור, ועכשיו מגיע לבתי הקולנוע בארץ סרט חדש של גיא, הפעם באורך מלא. אלא מה? הסרט נקרא גם הוא סקין, גם הוא עוסק בצעיר מהימין הגזעני, אבל העלילה והגיבורים שונים לחלוטין. זה קצת מסובך, אבל יש כאן היגיון. שלום גיא. אהלן. בוא נתחיל מהסרט. מבוסס על מקרה אמיתי. סקין הארוך מבוסס על מקרה אמיתי. אני מדבר על הסקין הארוך, הסרט החדש. כן. של מי? סיפור של? בריאן ויידנר, נאו-נאצי אמריקאי, שגדל מגיל 14 בקאט נאו-נאצית באוהיו, ובאיזשהו שלב בחיים שלו, בשלב הקריטי שבו הוא כבר לא סבל את עצמו, והיה בסייקל של אלימות ושתייה מרובה, הוא החליט לחזור בתשובה. והתאהב בג'ולי, אם חד-הורית, עם 3 בנות, ויצר קשר עם דריל מון ג'נקינס, שהוא פעיל אפרו-אמריקאי, שהציע לו דיל. אתה תגיד לנו מה כל קעקוע אומר, ואנחנו נשיג לך $70,000 כדי להוריד את הקעקועים האלה ולהתחיל בחיים חדשים. זה הסיפור האמיתי כפי שהתרחש. נכון. בוא נראה קטע אחד מתוך הסרט, זה הקטע שאותו בחור מגיע לך, וכאן הוא עושה מול החוקרת איזשהו אקט שלא נגלה כדי לא לפגום במתח, ואתה אומר לי שהסצנה הזאת היא מבוססת על אילתור. כן, ג'יימי בל, השחקן. שאם הוא נראה לנו מוכר למרות הקעקועים. בילי אליוט. בילי אליוט. הילד שהפך לסקין-הד. עבר כמה דברים מאז, כן. הוא עבר כמה דברים, הוא התגרש, נולד לו ילד, הוא עבר ילדות לא פשוטה, והוא הביא את כל המטען הרגשי הזה לתפקיד של בריאן ויידנר. הוא בעצם, נתתי לו בעצם לאלתר בהמון המון סצנות, כי הוא נורא טוב בזה. והוא גם ביקש, והוא, אתה יודע, עושים 3 טייקים שהם טייקים של תסריט ודברים שקבענו. וחוץ מזה ששחקן ברמה הזאת מבקש, אז במאי ישראלי בסרט ארוך ראשון, מסכים. תגיד, אבל אם נחזור לסיפור של אותו הייטר אמריקאי, אותו בן למנהיג קאט בעצם, גזענית ימנית, שהפך לסיפור גדול מאוד, איך אתה הצלחת להגיע אליו? אני בטוח
עשרות תסריטאים הוליוודיים התדפקו על דלתו. זהו, שלא. זאת אומרת, אני ישבתי בשדרות יהודית בתל אביב, בבית קפה, ואתה יודע, הייתי ב-Long Distance Relationship עם ג'יימי אשתי, וידעתי שאני הולך לעבור לארצות הברית. שהיא שחקנית אמריקאית. שהיא שחקנית אמריקאית וגם מפיקה של הסרט, וידעתי שאני הולך לעבור לארצות הברית, וחיפשתי את הנושא לסרט האמריקאי הראשון שלי. ודפדפתי ככה בעיתון הארץ, ופתאום ראיתי את המונטאז' הזה של בריין ויידנר, מפנים מלאות בקעקועים עד לתמונה האחרונה שלו כשהוא נקי. קראתי את הסיפור, התקשרתי לאשתי ואמרתי לה, אני חושב שמצאתי את הסרט האמריקאי הראשון שלי. עכשיו, איך אתה משיג אותם? כי הם תחת התוכנית להגנת עדים של ה-FBI. אוקיי. התקשרנו ל-MSNBC, שעשו סרט דוקומנטרי עליהם, שקוראים לו Erasing Hate, והם נתנו לנו את האימייל שלהם. ואני כתבתי לבריין מניפסט של כמה דפים טובים על, עליי, על סבא שלי, על ניצול השואה, ולמה אני כישראלי יהודי צריך לספר את הסיפור הזה. והוא התקשר אליי אחרי חודשיים, ואמר לי שאם אני ממש רציני, אז כדאי שאני אבוא לראות אותו פייס טו פייס, כדי שהוא יראה שאני באמת רציני. ואז אני טסתי מתל אביב, ג'יימי טסה מ-LA, ונפגשנו באיזה מקום שנראה כמו איזה סצנה מ-Breaking Bad, באיזה בית קפה נידח. הם הקיפו את הבית קפה איזה מספר פעמים כדי לראות שאנחנו לא אסאסינס. ופגשנו אותם, והיה סוף שבוע מופלא. הוא ככה נתן לי את כל האמת שלו, ואני סיפרתי לו על עצמי, ואתה יודע, אני היהודי הישראלי הראשון שהוא פגש. הראשון? הראשון. כאשר שנאת יהודים הייתה חלק מהאג'נדה. והוא לא ידע למה. הוא אמר לי, אין לי מושג למה שנאתי יהודים, אני לא טיפוס פוליטי, אף אחד לא נתן לי אג'נדה פוליטית, זה היה brainwash, זה היה שטיפת מוח לחלוטין. בתום השלושה ימים האלה של הוויקנד הארוך, הוא חתם לי על זכויות היוצרים שלו על מפית, לקחתי את המפית הזאת, חזרתי ל-LA לעורך דין שלנו והתחלתי לכתוב את התסריט. וואו, חתיכת סיפור. אלא מה, כשגמרת את התסריט, הראית אותו הגשת אותו לא פעם ולא פעמיים, לדעתי גם לא 10, תעצור אותי. הגשתי אותו ל-55 מפיקים. 55 מפיקים, קיבלת 55 תשובות שליליות נכון. על התסריט הזה. נכון. אמרו, אחלה תסריט, תסריט מצוין, משובח, אהבנו את מבול, אהבנו את הדברים שלך בארץ, אבל אין ניאו-נאצים בארצות הברית, זה מין פיקציה, זה מין אגדה אורבנית כזאת, אולי 5-6 אנשים, זה לא ה-90s פה, זה לא אמריקה היסטורי אקס, אנחנו כבר בעידן אחר, הילרי הולכת להיות נשיאה. זה עוד היה בזמן ההוא. כן, זה 2016. איפה טראמפ ואיפה אנחנו? כן, לגמרי, וזה ממש מין ה-backyard of America, שממש אף אחד לא אכפת להם. מה ששינה את כל הדבר הזה לגמרי, זה ששרון מימון, שהוא קולנוען מבריק בפני עצמו, ועשה את מיטה טובה וסיפור גדול, התקשר אליי יום אחד, ואמר לי, תשמע, יש לי DNA לסיפור קצר, שיביא אותנו לאוסקר. ואני אמרתי לו, אל תגיד את המילה אוסקר, אבל בוא תספר לי את הסיפור. צריך להסביר. זאת אומרת, הסרט הקצר, זוכה האוסקר, שעשיתם, עשיתם אותו כדי למכור את הסרט הזה. אנחנו עושים סרט אחר קצר, בתור הפגנת יכולת, על אותו נושא. נכון, נכון. ברגע שהוא אמר לי את הרעיון שלו, הלסת שלי נשמטה כשהוא אמר לי את זה, הוא נתן לי את הסוף של הסרט הקצר, וגם את ה-DNA שלו, כתבנו את זה בסוף שבוע. ג'יימי ואני התקשרנו ליועץ ההשקעות שלנו ואמרנו לו, תשמע, מה דעתך לשים את כל כספי ה-retirement money שלנו? פנסיה. פנסיה. העתיד הכלכלי, הביטחון התעסוקתי. בדיוק. בסרט הקצר הזה, והוא אמר, רעיון רע מאוד, אל תעשו את זה. ואז שלחנו לו את התסריט, והוא אמר, רעיון מצוין. עכשיו תגיד רגע. זה נכון שהיית ילד ברעננה, נכון? כן. היו לך אלבומים עם צילומים של שחקני קולנוע וסצנות מסרטים, כן. שהמשותף לכולם היה שהם זוכי אוסקר. די נכון. הייתי אוסף אותם, הייתי גוזר ככה, הייתי עושה מין את אלבומי השבוע, ועשיתי איזה דירוגים, והייתי קם עם ארז תדמור כל לילה, כל שנה ב-4 בבוקר, והיינו מתקשרים ועושים הימורים וכאלה, כן. הסרט משחק ביותר מ-50 מדינות בעולם, המספר מאוד דומה למספר התשובות השליליות שזכיתם. נכון. 55. באוסקר הבא נראה אותך? אתה עובד על זה? אני לא עובד על אוסקרים, אני עובד על סרטים. לא, אבל יש כבר סרט. הסרט הוא נשלח, נראה מה יהיה איתו. אני מקווה מאוד שג'יימי בל יקבל את הכבוד, אפילו בבפטה. אתה יודע, יכול להיות שהוא באנגליה איפשהו גדל ונחשב כאוצר לאומי.
אני מקווה שג'יימי בל יקבל את הכבוד שלו, כי הוא מגיע לו, כי זה תפקיד באמת אמיץ. יפה, יפה. פרויקט הבא שלך בשתי מילים? הרמוניה. הרמוניה? הרמוניה. כתבתי את זה עם נועה ברמן הרצברג, שכתבה איתי את מבול, על סבתא שלי, שהייתה ניצולת שואה, ובגיל 55 נכנסה לדיכאונות ופוסט-טראומה מהשואה, ופשוט הצטרפה לכת של נשים בירושלים. ואז עברה לווירג'יניה, ואיבדה את עצמה. אז אני שואל את עצמי אם זה רק כישרון או גם מזל להיוולד במקומות עם הרבה סיפורים. כנראה שזה גם וגם, אבל קודם כל הראשון. גיא נתיב, שיהיה בהצלחה בהמשך הדרך. תודה רבה שבאת אלינו. העניין הבא, הזמרת ריף כהן פרצה לחיים שלנו בתחילת העשור, ותכף סומנה כדבר הבא, שילוב כיפי כזה של פופ ומזרח ומערב ועברית וצרפתית. הקדישה כמה שנים לסיבובי הופעות מצליחים באירופה וגם להקמת משפחה. ועכשיו ריף כהן חוזרת לעניינים לקראת אלבום חדש, שלישי. זוהר ברן פגשה אותה. עברו 4 שנים מאז האלבום הקודם וחזרתי לארץ. ילדתי פעמיים, חוויות די מטלטלות, לטוב ולרע. יש המון תכנים חדשים, הרבה מאוד דברים לדבר עליהם, קשורים לנשיות, קשורים לזוגיות, שקשורים להורות. אין ספק שהאימהות מדרישה משמעת יותר גבוהה וחריצות, וצריכה מאוד לשים לב כשאני פוזלת לצדדים, לדברים שהם לא רלוונטיים. וכן, אני עומדת במה שנדרש, ואפילו יותר לפעמים כשאני מוצאת את עצמי עם עגלה זוגית. No violence or some special effect. כל הגישה שלי לעבודה ולמוזיקה לא השתנתה. לפחות זה משהו שעדיין מרגיש לי הבית שלי, שאני עדיין יכולה לגשת לפסנתר ולהרגיש שאני עם עצמי. Like a meteor clash, like an arrow, like falling pregnant. אני מדברת על הרגע הנדיר הזה בזוגיות שמצליחים להבין אחד את השני. וזה רגע קדוש, אני מתארת אותו ממש כמו רגע קדוש. אני נשואה להד מיינר, המעצב. שני יוצרים בבית, לא מומלץ. אני לא ממליצה לאומנים להתחתן עם אומנים אחרים. העשייה של בעלי חשפה אותי לאופנה בכלל. חושבים שאני נורא בעולם הזה, אבל דווקא ממש לא. פשוט אמא שלי התלבשה מאוד מאוד יפה, ולבשתי את הבגדים שלה. אז זד חשף אותי למילה איכות. זה הסינגל הראשון, הוא הכי דומה לדברים הקודמים שעשיתי ממה שיש בשאר האלבום. זה עדיין אוריינטלי, זה השפעות של טראפ וראי, וזה לגמרי אלקטרוני. כל העולם האוריינטלי שאני מאמצת בחיים שלי, וחלק מזה זה העניין של הריקודי בטן, כי אני חושבת שזה ממש בריא, זה חשוב ללייפסטייל. באלבום החדש יש מין קולאז' כזה של כל מיני ז'אנרים שונים. יש עדיין טקסטים של אמא שלי, פטריסיה כהן. בדרך כלל הטקסטים של השירים הכי טובים. יש הנימה יותר פופיסטית, זה מדבר לכל הגילאים בצורה מאוד נעימה. לעומת הטקסטים שלי שהם יותר אישיים, לפעמים אמוציונליים, לא נגישים כל כך. תמיד אני לבד, כל אחד תמיד לבד. יש שירים שהם פשוט טקסט שכתבתי ביומן, אפילו לא בצורת פרוזה ולא שירה. וכשעבדתי עם אתר מיינר, על ביטים, פתאום זה ישב לי. כמה טוב לו עם עצמו. שיר מאוד אישי. זה בעצם תשובה למישהו שפעם אמר לי, ריף, את בסוף תמצאי את עצמך לבד.
וזה לא עזב אותי עד שהחלטתי לענות על ה-SMS הזה. והתשובה שלי ל-SMS הזה, זה השיר. אז בואי אגלה לך משהו. יש לנו מופע בקרוב בברבי. זה בעצם מופע גדול אחרי תקופה ארוכה שלא הופעתי כאן בארץ. ב-2012 אני חושבת חתמנו על חוזה עם יוניברסל, ואז עשינו טור באירופה, שכלל גם את טורקיה. זה היה כל כך חזק ש... שהמשכנו במשך 5 שנים אחר כך, פשוט טורים בטורקיה. הם יודעים שאני ישראלית, הם יודעים שאני יהודיה. יש שם איזושהי פתיחות, וזה משהו שאני לא מוצאת כאן בארץ. ממש טוב לי איפה שאני נמצאת, אבל אני חושבת שהמטרה שוב, להמשיך עם הפצה בינלאומית, לעשות טור אירופאי, אולי גם לארצות הברית, לעשות פספורט איראני, להיכנס למזרח התיכון, סתם. צפון אפריקה, מרוקו, לוב. האמת שזה החלום שלי. אנה, שלום. שלום, קובי. סיפורי השבוע בתרבות מתחילים עם הזוכים בפסטיבל חיפה. כן, תשמע, נראה לי שמסתמנת איזה מיני מגמה אחרי פרסי הבוקר. גם בפסטיבל חיפה חולקים 2 סרטים את פרס הסרט הטוב. אז זוכה אחד הוא לידה, סרטו של ירון שני, שהיה במאי שותף של אג'מי, וגם כאן בסרט הזה הוא השתמש ב-non-actors. כלומר, בשחקנים לא מקצועיים. בדיוק, ואפילו עבד בלי תסריט שהוא סגור מראש. לידה הוא החלק האחרון בטרילוגיה על אהבה ששני יצר בשנים האחרונות, יחד עם עירום ועיניים שלי. אף אחד מהסרטים עוד לא הוצג לקהל, וזה יקרה בחודשים הקרובים, ונדמה לי שעם הפרסים והזכיות האלה, ללא ספק יש למה לחכות. זה נכון, וגם קראתי כמה ביקורות ממש ממש מתלהבות. כן. מי הזוכה השני בפרס? אז הזוכה השני הוא אפריקה, סרט ביקורים של הבמאי הצעיר אורן גרנר, שבדיוק כמו שני, גם הוא משתמש ב-non-actors, ולא סתם, באפריקה בעצם מככבים ההורים שלו, ואבא שלו אפילו כתב בפסטיבל חיפה את פרס השחקן הטוב ביותר. מה את אומרת? כן, זה סרט משפחתי קטן, שגם צולם בבית של ההורים, והוא עוסק במושבניק ותיק, שבמשך שנים היה אחראי על ארגון החגיגה השנתית במושב, עד שהתפקיד נלקח ממנו, ושים לב, השופטים מתארים אותו כמבט עדין וחומל על תרבות וגבריות ישראלית. טוב, אתה סימן טרנד אחד של חלוקת הפרס לשניים, אגב, גם בתחום הפוליטי, אבל לא משנה. חדשה מוזיקלית נחמדה מאוד של השבוע, לפחות לבני דור מסוימים, קולדפליי חוזרת. כן, אני נאלצת להסכים, אחת הלהקות האהובות בעולם שלא הוציאה אלבום חדש כבר 5 שנים, ובזמן הזה היו רק כמה שיתופי פעולה נחמדים, ולכן ההודעה המפתיעה על אלבום כפול חדש שמשחרר השבוע הסולן קריס מרטין בפתק, שהוא כותב במכונת כתיבה ומעלה אותו לרשתות החברתיות, ההודעה הזאת פשוט הפכה לכותרת עולמית ענקית. מה אנחנו יודעים כבר על האלבום? לומר שהוא יקרא Everyday Life, חיי שגרה, לחלק הראשון יקראו סאנרייז, זריחה, לחלק השני אתה רוצה לנחש, קובי? בוא תני לי להתרכז שנייה. כן, כן, אני מעבירה לך את זה, אני משדרת לך את זה. סאנסט? וואו, קובי, נכון מאוד, זכית בחולצה ותקליט. האלבום הזה יצא ב-22 בנובמבר, והייתי רוצה לנצל את ההזדמנות כדי להגיד בקול רם, למרות שזה הכי לא קול, קוראים לי אנה, ואני אוהבת את קולדפליי. הנה, יצאתי מהארון. ראשית, אנחנו אוהבים אותך, אנה. תודה. ושנית, מה לא, לא הבנתי, מה לא בסדר בלאהוב את קולדפליי? אז זה כאילו מאוד לא לגיטימי מהסיבות הרגילות, הם קליטים מדי, והם חמודים מדי, והם מצליחים מדי, ו-Everyday Life הולך להיות האלבום השמיני של הלהקה, מכרה עד היום למעלה מ-100 מיליון עותקים מכל אלבומיה, הכניסה בסיבוב ההופעות האחרון שלה יותר $500 מיליארד, והיא שלישית רק ל-U2 ולרולינג סטון. ללמדך באיזה סדר גודל מדובר. ללמדני גם שיש לא מעט אנשים חוץ ממך שהתגברו על הבושה ומודים באהבתם. לסיכום, יש לנו גם בשורה מוזיקלית מקומית, שיר חדש לחווה אלברשטיין עם סיפור יפה מאחוריו.
נכון מאוד. הסתיו שלי הוא שיר אחר, זה שם השיר, הלחין אותו המלחין המנוח חיים ברקני, אותו אחד שהלחין לאלברשטיין את "את תלכי בשדה" ואת "ילדי איננו ילד" בין היתר. האמת היא שאת הסתיו שלי הוא שיר אחר, ברקני ויוסף נצר, התמלילן, כבר הציעו לחווה בזמנו, אבל היא ויתרה עליו. ועכשיו היא נזכרה בו אחרי שבספרייה הלאומית מצאו את דף התווים של השיר ושלחו אותו לחווה. היא נדלקה מיד, הביאה לאולפן את תזמורת הג'אז הישראלית, האורקסטרה, והנה לנו, ממש לכבוד השבוע הגשום, שיר סתיו חדש של חווה אלברשטיין. איזה כיף. אנה, תודה רבה על הדברים. תודה, קובי. נתראה בשבוע הבא. הסתיו שלי הוא לא כמו בשירים, סתיו שלי, סתיו שלי. יש בה משהו, כן יש בה איזה משהו, או טוב שהוא, או רע שהוא, אך זה בכל זאת משהו. ויחד עם המשהו. אני מודה שקצת קשה לי להגיד את זה, פיזית, אבל משהו טוב קורה בעיריית תל אביב. עוד לא הסתגלנו ליוזמת התחבורה הציבורית בשבת, והנה מכריזה העירייה על שנת אלתרמן. השנה הקרובה היא שנת ה-50 למותו של המשורר. הזדמנות מצוינת גם עבורנו לשאול מה שלומו של אלתרמן. שטר יש, רחובות יש, פה ושם שירים מולחנים, אבל האם הוא באמת חי בתרבות העכשווית? האם הוא צריך לחיות בתרבות העכשווית? האם כשאדם צעיר מחפש לקרוא שירה ישראלית, אלתרמן הוא אופציה? העיתונאי אמריטוס דורון רוזנבלום הוא אלתרמנופיל פעיל. כך גם הפרופסור אריאל הירשפלד, חוקר הספרות, המשורר עודד קרמלי הוזמן מטעם העירייה לנהל את שנת האירועים לכבוד אלתרמן. שלום לכולכם, לשלושתכם. קהל רב התכנס באולפנינו היום. מה המטרה בשנה הזאת, נגיד, להפוך את אלתרמן להיפסטר בקטע אירוני? לא היפסטר, אבל כן לחשוף אותו, אני לא אומר להנגיש, לחשוף אותו, וגם את היקום האלתרמני שסביבו, דהיינו גם ביתו תרצה אתר, גם אשת החוק רחל מרקוס, גם אשת החק המאיירת צילה בינדר, לחשוף את היקום האלתרמני הזה לדור הצעיר, שכמו שאמרת, הוא פחות ניגש לאלתרמן, כן? אלתרמן זה מטען כבד. ובמובן מסוים זה למכור את אלתרמן דרך סיפור החיים, דבר שאנחנו עושים, דרך הסיפורים העסיסיים ביקום האלתרמני. ואם הייתי מבקש מכם לזקק את מהות האלתרמניות בעיניכם. דורו. אתה יודע, היה פעם סרט כזה שנקרא איזה יופי של חיים, על אדם שאומרים לו, בוא תראה, הוא רוצה להתאבד, ואומרים לו, בוא תראה איך העולם היה קיים בלעדיך. אז אני אפילו מנסה לדמיין איך העולם היה נראה בלי שלוש נקודות. אז אני פעם בדקתי את זה, בלי משה דיין, בלי אריק שרון, יכול להיות שאפילו מצבן היה יותר טוב, אבל בלי אלתרמן אני לא יכול לדמיין את הקיום שלנו. הוא פשוט נתן משמעות לתל אביביות. תראה, יש רגעים תל אביביים ויש רגעים אלתרמנים, ובשבילי זה אותו דבר. זה פשוט לראות את תל אביב, זה אותם שדרות, אותם רחובות, אבל בלי שאיזו שורה אלתרמנית מנגנת לך בראש, זה כמו לראות סרט בלי פסקול. אריאל? אני חושב שהוא הגדיר את עצמו הכי טוב, כשהוא קרא לעצמו לוליאן, בשיר קפיצת הלוליאן. הוא היה הווירטואוז הגאוני ביותר של השירה העברית. וכל אחד שמכיר אפילו שורה שלו, אפילו משיר מושר, לפלט או כל שיר אחר, נדהם מהברק הזה. אני חושב שכוכבים בחוץ, שיצא לאור לפני 80 שנה, הוא הדבר הכי מרהיב שיש בשירה העברית, מאז ספר בראשית. אני לא אומר שאין ספרי שירה גדולים כמוהו מצד הרמה שלו, אבל זה הדבר המרהיב, הווירטואוזי ביותר שיש. ואותה וירטואוזיות שאתה מדבר עליה, יכול להיות שהיא עכשיו עומדת קצת לרועץ לו. זאת אומרת, כשבחור צעיר או בחורה צעירה, או משורר או משוררת צעירים, רוצים או לפתוח ספר שירה או לקבל השראה, העברית הזאת מרחיקה. אז השירה הזו היא קשה, אבל היא גם
חודרת לעצמות מיד, היא לא זקוקה לאיזשהו תיווך. כל אדם שפותח כוכבים בחוץ, נסחף בקסם הזה עד היום, זה לא התפוגג ולא השתנה, הקסם עצמו. אני חושב שהשאלה, ומה שאנחנו מנסים לעשות במהלך השנה הזו, זה קודם כל לחשוף באמת לדור צעיר שפחות קורא אלתרמן, כן? צריך לשים דברים על השולחן, אפילו בדור אלתרמן שלונסקי, אני חושב שקוראים יותר לאה גולדברג, יותר רבות ישורון. הרבה יותר נמצאים במחזור הדם הרלוונטי, אם אני אמציא מין מחזור דם שכזה, לאה גולדברג ואפילו רחל, ובוודאי יהודה עמיחי ונתן זך ויונה וולך, משוררים. אבל יש, בכל כיתה שאני מכיר ואני מורה ותיק מאוד, תמיד יש אחד שהוא מומחה לאלתרמן ויודע אותו בעל פה מרגעים ועד סוף חגיגת קיץ. והוא גם מזריק אותו לדם כמו סם יקר. והנקודה הלא מובנת שלו, גם אצל אנשים שהם חובבים לגמרי, יש בה, כמו ערפל, גם איזה צד מושך. את אפילו כששומעים את פגישה לעין קץ בהלחנה של נעמי שמר, ואתה לא יכול להבין מה זה, תעלמי אותי לאלומות. אני לא יודע אם מישהו יכול להבין את המשפט הזה. וכל זאת, המשפט הזה תופס כפי שאף שיר של רחל לא יכול לעשות, ובלי להקטין את רחל. כשאתה ניגש למדף הספרים, ואתה רוצה לשלוף ספר שירה, אלתרמן בא עם מטען מאוד מאוד כבד. הוא בא עם מטען של שטרות הכסף ומגש הכסף וטור שביעי, ואחר כך התנועה למען ארץ ישראל השלמה, ומשורר מגויס או מתגייס. זה המון לשאת על הגב. נגעת בעניין הפוליטי, אני רוצה להגיע אליו ברשותכם. שני דברים. ראשית, אתה נדמה לי טוען שהוא נהיה במידה ידועה משורר של הימין המתנחלי. אסבר לי את זה ב-30 שניות. תראה, זה קצת מצחיק להגיד שהמשורר התל אביבי הזה, אלתרמן, הפך להיות משורר של ציונות דתית, במידה רבה, אבל אני, כן, אני אומר לך, גם כעורך השנה הזו, כשאני מזמין אנשים להופיע להקריא... זה לא שבציונות הדתית פשוט קוראים יותר שירה? גם, יכול להיות. זה ספציפית על אלתרמן? גם יכול להיות, אבל אני חושב שזה גם עניין של... כמו שיש אורי צבי גרינברג, כן, ועכשיו גם אלתרמן ככה נוחס, והפך להיות מהאבות הרוחניים של תנועת ההתנחליות. אריאל? אלתרמן המאוחר, אלתרמן של אחרי 67, בשנים המעטות שנשארו לו לחיות, נכנס לאיזו תזזית רוחנית קשה אחרי ששת הימים, עם המחשבה הזאת על ארץ ישראל השלמה. אבל המחשבה שלו על ארץ ישראל השלמה היא מאוד אידיאליסטית. היא מחכה לשוויון זכויות לכל הערבים, היא מחכה לכל ליהודי העולם שימלאו את המקום הזה. זה אלתרמן הכמעט מתמוטט מבחינה הגותית. או שזה נכון לך, נוח לך לראות את זה כך. לא, כשאתה קורא את זה, אתה רואה שהוא לא יודע בעצם מה לעשות עם זה. סך הכל, האיש היה בין החותמים על העצומה הראשונה, על המודעה הראשונה, הוא אפילו היה מהיוזמים שלו, בוודאי. בוודאי, ובכל זאת אין לי ספק שאם הוא היה חי עוד חצי שנה או שנה, הוא היה נדהם ממה שקרה. אבל צריך לזכור שאלתרמן היה תוצר של איזה נס כמעט קוסמי, שבו יופיטר התאחד עם מרס. זאת אומרת, הוא היה איש תקופה ומקום שהתאחדו ביחד. הוא נתן ביטוי לתקופה מאוד ייחודית, והוא היה איש מאוד ייחודי, וכל היישוב היה למעשה קבוצת וואטסאפ אחת. ואת היו לו, אני חושב שיש לו מספר העוקבים נטו של אלתרמן אז, בטור השביעי או בשירה, הוא פחות מקבוצת וואטסאפ של, אני יודע, לירי גרינר, איך קוראים לה? לירי גרינר. זה אותם... אהבתי את ההשוואה, זה בהחלט צריך להשוות את הדומים, כן. בדיוק, רק שאז ה-500,000 איש, הקבוצה הזאת הייתה מדינה שלמה, היא הייתה יישוב שלהם. אני חושב שזאת נקודה שצריך לעצור עליה רגע, באמת, אני נדמה לי שאני לא מכיר תופעה כזאת. אין כזאת. של משורר... שהוא כותב פוליטי כל כך משפיע. הוא היה שליח ציבור גמור. כלומר, לא היה אדם שהביע דעתו באיזשהו עניין גדול במשך 20 שנה, בלי קודם כל לקרוא את הטור השביעי. הטור השביעי ניסח בעד הציבור תובנה גדולה. ואם אתה רואה מה הוא כתב, אז קודם כל זה מאוד רחוק מארץ ישראל השלמה. וזה גם מאוד מאוד רציני ומאוד מעניין. זה משורר שלקח לעצמו תפקיד פוליטי, שהוא הפריד אותו לגמרי מהשירה. אגב, שירה, שירה זה דבר אחד,
והוא לא טשטש בין הדברים האלה. טוב, אני ידעתי שאני אצא מזה קצת מתוסכל מהשיחה הזאת, כי יש כל כך הרבה דברים שאני רוצה שתדברו עליהם ושנדבר עליהם, אבל נסתפק רק בעוד בדבר אחד. ציטוט חביב עליכם מאלתרמן. אני בכוונה לא אומר האהוב ביותר, כי אין דבר כזה. משהו שמתאים לכם עכשיו לשתף אותנו, דור? למשל, שיר כמו אני רוצה רק להציץ. הוא כתב איזה שיר שהוא כתב למטטה. אני רוצה רק להציץ? רק להציץ, אבל זה לא... לא, כי זה לא היה עובר היום. לא, זה לא פיפינג טום. הוא רוצה, אחרי שהוא ימות, הוא רוצה להמשיך ללכת ברחובות האלה של תל אביב, לראות איך העיר נבנית, מה ממציאים, מה חדש. לדעתי זה נורא, זה שורה נורא עצובה, ומאוד נוגעת ללב, וגם... כל כך הרבה כתבתי על המתח חי, למה שאני לא אהיה כזה לאיזה רגע? אבל איך אפשר בלעדיי? איך אפשר בלעדיי? מי ישיר את העיר הזאת כשאני לא אהיה פה? אני אוהב הכי בעולם אצל אלתרמן שני בתים מתוך שיר אחד בכוכבים בחוץ. ואני מוכרח לקרוא אותם. טוב. זה מתוך מעבר למנגינה. והבתים האלה הם מה שמספרות לנו הדרכים בעולם. הלוך ודבר שמלאה הבאר, שהיער בוער בעדרות המלכות, אך בודד וחרש את שדהו חורש, כאבינו הנחלם הגלמוד. כי אין לו משיח ואין לו דגלים, ודממות בלבוש אבל שומרות ארסותיו. הוא שוכן לבדד כאחיו הגדולים, הסוף והלב והסתיו. וזה אלתרמן המזוקק ביותר. בגלל זה כל העניין. עודד, אני יודע שביקשתי גם ממך, אבל אני נורא רוצה לגמור עם השורות האלה. אתה תסלח לי? סולח בהחלט. רוצה לסיים עם, עם הסוף והלב. אולי בכל זאת רבע העוף. זה עוד תשובה, זה עוד פסקה שעובה. יפה, תכניסו את העוף עכשיו. רבותיי, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. דובר קסאשווילי וליסה פרץ כבר נכנסים עם העוף. הפסקה קצרה וחוזרים. הוא נראה זקן. הוא זקן. די, אמא, איזה עלוב זה. וואי, תארי לך שאתם יוצאים, ואז הוא יגור כאן. לא יהיה. מה, אבל אם זה יהיה משהו רציני... לא יקרה. בסדר, אבל את לא יכולה לדעת, יש מצב שהוא... כרמל, אני לא רוצה זוגיות עכשיו. אז למה בכלל את הולכת ל... איכס. סוכן תרבות, חזרנו, יצא לכם כבר לראות את זה? אלונה נחמיאס היא תסריטאית במקצועה, היא אלמנה, והיא אם יחידנית לשלושה ילדים, הגדולה חיילת, אחר כך משוחררת, אחר כך יש תיכוניסט, ואחר כך יש בת זקונים. וחוץ מקשיי גידול הילדים והפרנסה, אלונה עומדת בפני בעיה מסוימת נוספת, היא עומדת לחגוג את גיל החמישים שלה. זה בתקציר הבסיס לסדרה 50, סדרת דרמה קומית, שיצרו הסופרת יעל הדיה והבמאית דפנה לוין, משודרת עכשיו ב-YES ובסטינג TV. ליסה פרץ צפתה בסדרה, ערב טוב לך גברתי. עכשיו ככה, יש סוג של קונסנזוס מחבק לסדרה הזאת, ואני בטוח... לא, לא. ממש לא. לא, אבל... לא, אני כבר קראתי גם ביקורות מסויגות. הבנתי. אבל בוא נתחיל ככה. מגיע לי רשות הדיבור, שכן אני אותו בגיל הזה. אוקיי. לכאורה הייתי אמורה לאהוב את הסדרה הזאת, אבל אני לא אוהבת את הסדרה הזו. כל מי שמגיע לגיל הזה יודע שמלבד ההיבט הפיזי הבלתי נסבל שעומד להתגאש על בנות הגיל הזה, מגלי חום ועד בגידת הגוף, יש סוגיות באמת מורכבות, מאוד מאוד מורכבות שמעסיקות את בנות הגיל שלי. ומזה, מתקרת התעסוקה, עזיבת הקן של הילדים, חרדת המוות, סוגיות באמת מאוד מאוד מהותיות. הדיה, גם אם היא בוחרת לטפל בסוגיות האלה, זה במין איזו שנינות גמלונית לחלוטין, נבחית לגמרי. לא מצאתי בשום טיפול שלה בסוגיות שאמרתי, ועוד סוגיות, שום פיוטיות, כאמור מורכבות, איזה דרמטיות, שום דבר, שום אלמנט. אתה מסתכל עליי כמעט כי... אני מסתכל עליך, אני אגיד לך, קודם כל, ילד היה... כי אתה מכיר נשים בנות 50 ואתה רוצה להביע את עמדתך. ראשית, אני כן. שנית, ילד היה סופרת מצוינת. סופרת נפלאה. נהדרת, תאונות שלה, הוא אחד הספרים הטובים של עשרות השנים האחרונות בעיניי. וגם ראיתי כמה מהפרקים של הסדרה. אז תראי, יכול להיות שיש חולשות כאלו או אחרות, אולי איזושהי החלטה לגבי מהו הז'אנר, אבל בסך הכל, את לוקחת כאן גיבורה שהיא בת 50,
השיער שלה אינו צבוע. בדיוק על זה רציתי להגיד לך. רק שנייה, אני התחלתי ולכן אסיים. היא אם יחידנית לשלושה, היא מתמודדת עם קשיי פרנסה. כמה גיבורים, כמה גיבורות כאלה את רואה על המסך? כל כך היה לי ברור שתגיד את זה. תודה לך. להראות... גם את נחמדה מאוד, רציתי, כולם אומרים שלא, אני אומר תמיד כן. להראות אישה עם שיער מאפיר, אוקיי? שבורח לה פיפי כשהיא מתעטשת, אתה יודע, זה לא מספיק בשביל להגיל, להעמיד גיבורה בגיל הזה. זה לא מתרחק מהקריקטורה שיש לנו על נשים בגיל הזה. הייתי רוצה לראות אישה הרבה יותר שלמה, הרבה יותר כואבת, הרבה יותר מפתיעה ונועזת, כפי שהגיל הזה מזמן לנו להיות. שיש בה גם חרדה, כאב, פחד, נחישות, תעוזה. היא אף אחד, אלונה נחמיאס, היא אף אחד מהדברים האלה. וכן, אתה צודק. אין הרבה גיבורות בגיל הזה על המסך. גם הקולנוע וגם על הטלוויזיה, מעייד אותם לגמרי. פשוט מעלים אותם. לגמרי. לגמרי. אז במובן הזה, הייתי מצפה ממך, גבירתי, שתתחילי בחיובי. לא. באמת. אז זהו, שהייתי רוצה גיבורה אחרת. וגם עוד דבר. הדבר שלי הציג באופן אישי. הגיבורה מתנהלת בעולם שרובו מושתת על נשים. אם יש גברים, הם או בתפקיד הדייט הכושל והמביך, או אבא דימנטי. סליחה, אני לא מוכנה להגיע לגיל 50 ושהגברים ייעלמו מחיי. אני חושבת שדווקא מגיל 50, זה הגיל שבו צריך להיות מלא גברים בחיי. סוף כל סוף הגעתי לגיל שבו אני יכולה לנהל יחסים שוויוניים עם גברים מעניינים יותר ממה שניהלתי בגיל 20. נפלא. וזה אין בסדרה, וזה מאוד מציק לי. אז ראשית, אני רוצה להגיד לך שזו אולי השיחה הכי אישית שהייתה לנו עד עכשיו בתוכנית. ונעים להכיר. נעים להכיר. אני קובי. אני ליסה. כן. ליסה, תודה רבה. תודה, קובי. תודה רבה, נתראה בשבוע הבא. וההמלצה שלנו השבוע היא על הדבר הזה, תראו איזה כיף. מתי החזקתי פעם אחרונה תקליט חדש? השיער שלי היה בצבע אחר אז. זה לא אלבום חדש. אלא הוצאה מחודשת בויניל של האלבום המצוין ערב ערב של שלום חנוך מסוף שנות ה-90. אתם יודעים שהוצאת תקליטים כאלה עכשיו היא טרנד עולמי, לא רק נחמד ומלבב, אלא גם מצליח מאוד וגם בארץ. הממליץ שלנו בהתאם הוא בעלים של חנות תקליטים קטנה בתל אביב, שמו גיא גרינברג. ערב ערב שלום חנוך, ערב ערב. אלבום בן 22 שנה, שנת 97, יצא עכשיו לראשונה על גבי תקליט. על כל מטר הם הציבו מערב, שוטרי חרש וסוכני כפולים. לא ידעתי במה אני מעורם, לא שמתי לב שהשתנו הכללים. האלבום אולפן התשיעי של שלום חנוך, תחילת הקריירה של שלום המבוגר. השנה היא 97, עברנו כמה דברים, עברנו דברים במדינה, וזה השפיע על הכל. זו שעת בין ארבעים שקטה, מתאים לי כל כך לקחת אותה למיטה. הפקה של לואי לאב, שעבד עם שלום על תמוז, והחתונה לבנה, ודברים שהפכו לנכס צאן ברזל. עבודה אחת הגדולות של שלום, האלבום מאוד מאוד בלוזי, ג'אזי, אפלולי כזה. אין שום עם סגולה, יש רק יחידים. זה אלבום בוגר, מפוקח, מאוד אישי, ועדיין פוליטי, נוגע בדברים שמחזיקים מים מאוד. עד היום, כמו למשל השיר אל תקרא לי עם. אדם נשאר אדם, אל תקרא לי עם, אל תקרא לי עם. זה האלבום השני של שלום שיוצא בתקליט בגל החדש של ההוצאות תקליטים. לפני זה היה את אדם בתוך עצמו, האלבום הראשון שלו בעצם בעברית. זה קלאסיקה. ערב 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 דובר קוסאשווילי כבר איתנו, הפסקה האחרונה וחוזרים. אז למה ענית? למה עניתי? כן. אולי כי הטלפון שלך אצלי, כי אתה חייב לי כסף? בסדר, אבל אתה לא חייב לענות, איך אתה לתת לו לצלצל? נתתי לו לצלצל 3 פעמים.
בפעם הרביעית הצצתי. אתה יודע מה היה כתוב? אהובתי לבנת כנף. אז חשבתי שאתה רציני, לא ידעתי שאתה מעמיס פה בחורות. סוכן תרבות, חזרנו. דובר קוסאשווילי נכנס להיסטוריה של הקולנוע הישראלי כבר בסרט הביקורים האדיר שלו, חתונה מאוחרת. מאז הקריירה שלו ידע כבמאי לא מעט שערות. בשנים האחרונות הוא פורח דווקא כשחקן. תפקידים מצוינים בסדרות, סדרות טלוויזיה כמו מטומטמת, תפקיד נהדר בסרט החדש של גור בנטוויץ', קצפת ודובדבנים. ראינו קטע ממנו לפני שנייה. על התפקיד הזה דובר זכה בפרס אופיר. הנה הוא כאן כדי לענות על השאלון שלנו. שלום לך. שלום קובי. מה, המשחק זה קריירה שנייה ממש, או שזה דרך כיפית לגוון ולהתפרנס? זה הצד האנרקסיסטי שלי, אני מניח. הצד האנרקסיסטי שלך? האנרקסיסטי, כן. גם לי בא להביע לי הגשת קצת. אבל אתה מתייחס לזה כאל תקופה שתעבור, או נתיב חדש שאתה מתכוון להמשיך ללכת בו? זה פשוט קרה. פשוט קרה. פשוט קרה, לא התכוונתי, לא מתכוון. אני זאת אומרת, עובד על סרט חדש. עובד על סרט חדש. טוב, נדבר על זה תכף. אתה מוכן לשאלון? כשמצלמים סצנה, מי מרגיש הכי טוב בבטן אם הסצנה עבדה? הבמאי, השחקן או הצלם? בוא נגיד שכולם היו שמחים לעוד טייק. אתה אומר, מי שמרגיש את זה בבטן זה המפיק. כי הוא ביאללה, אז הוא משלם. תגיד, מי תרם יותר לקולנוע הישראלי? אורי זוהר, אסי דיין או בועז דוידזון? וואה. שוב, אורי. אורי. ומה התרומה במשפט כזה שלו? אורי נתן את הנשמה לקולנוע הישראלי. וואלה. דוידזון, לא קשור דוידזון, אחי. אני לא חושב נת... דוידזון, אני חושב שהוא... אסקימו לימון, קודם כל, לא? כן, אבל זה דחקות של החבר'ה, זה לא נשמה. כן. הוא נכנס למקומות שאף אחד לא נכנס. ואורי היה, הוא ישב, ואסי גם, הוא מדהים, אבל... אורי היה כמו דג מחוץ למים, והוא כל הזמן חיפש לחזור למים. זה אני לא מרגיש, לא... ואחרים היו... או במים או מחוץ למים, אבל לא היה את ה... החיפוש הזה, מה זה מה שחזק לך. כן, כן. זו הגדרה יפה של אורי זוהר, כמו דג מחוץ למים, שיחפש את המים כל הזמן. מצא בסוף. אה? מצא בסוף. את המים שלו, לא שלך. מצא שלולית, נראה לי. מצא איזה שלולית או איזה צנצנת. האם אתה יודע איזה במאי ישראלי אמר על עצמו פעם את המשפט הבא? תמיד הייתי במאי בינוני. איפה? כן, זה אתה אמרת על עצמך. כן. תגיד, זה מודעות או מזוכיזם? זה מודעות, שיש עוד יש הרבה, הרבה מקום לאן להשתפר. אני לא ממש לא מרוצה. כזה, ביקורת בונה. לא ביקורת, לא, לא, לא. לא, כי כשאתה אומרת על עצמך, זה גם יכול להיות... לא, זה לא איזשהו מהלך טכני שאני... אני לא מתחבא שיש פה איזשהו עניין טכני. אני באמת חושב ככה, זה כנות. יש לי הרבה להשתפר, כבמאי. איזה שיר ישראלי שובר לך את הלב? שיר כאב של מאיר אריאל. שיר כאב של מאיר אריאל. שיר כאב, כל פעם חוזר. איזה מזל, אני שר עכשיו, אולי זה עוזר. אולי. אולי זה עוזר. דגש על האולי, אתה אומר. אולי זה עוזר. מאיר אריאל הגדול. הוא יש בו את הכי הרבה כאב בשיר הישראלי. ופה אורי זוהר, הבמאי, שמביא את הנשמה. גם מאיר אריאל יש בו את הכי הרבה כאב. תגיד, חתונה מאוחרת. היה סרט כל כך אהוב בכל העולם, לא רק פה. הסרטים שהגיעו אחר כך פחות אהובים. אתה יודע לשים את האצבע על מה עבד שם שפחות עבד באחרים? אני חושב מזל של מתחילים, נראה לי. כאילו, אחרי זה כבר ניסיתי להתחכם ולא הייתי מספיק מתוחכם. החוסר מודעות, חוסר הניסיון, כן, הבוסריות. כן, אבל זה ממש שזה בוסר, שזה עבד במקרה עכשיו אז. ושזה במקרה, וזה לא שיטתי, אז זה לא יעבוד עוד פעם. בשביל שיטתי צריך שזה, השיטה צריכה להיות שלמה. וזה הבינוניות שאני מחפש, לסלים את השיטה. האמין הוא אחת התמות המרכזיות שחקרת בסרטים שלך. גם בסרט הזה וגם בהמשך. ונדמה לי שהחקירה הזאת עלתה לך ביוקר. אתה מתחרט עליה? תראה,
מין זה, מין זה בעצם זה זעם, זה, זה, זה תסכול, זה אלימות. והמיניות ביטא אצלי זה את הזעם הזה. על מה, על מה התסכול? על מה המרמור? אתה יודע? Hmm? אתה יודע? כן. יש לו מילים? כן, אני חושב ש... שבן אדם הוא מוכה. בן אדם הוא מוכה. זאת אומרת, זה לא תסכול או מרמור ביוגרפי אישי שלך, אלא שלך כאדם? גם, תראה, אני בן אדם, גם. כן. אני חושב שזה גם משהו כללי. אבל אני חושב, אתה אני יודע... אני חושב שבן אדם שהוא לא מתוסכל, הוא, עשו, הוא עבר איזשהו תהליך של הרדמה, או איזשהו תהליך של, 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 של איפנות. שאני לא עברתי את התהליך הזה. ואולי בגלל זה אני מקלל. אני גם, תפנית אותי, גם אני רוצה ללכת לישון בשקט. כשאתה מוליך שחקנית עירומה דקות, ארוכות, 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 אני מבין... ויש לך כעס, חושבים שהכעס או ההשפלה מופנית אליה. לא, תראה, חלק מההתפתחות והבינוניות זו שאני, שאני לא יודע לקלל בלי, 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 בלי לעורר את האנשים עליי. כי יש כאלה שעושים, שעושים מיניות ואף, ולא שמים לב בכלל שיש עמים. רוברט אלטמן משתמש הרבה במין, איצ'קוק השתמש במין בסרטים המאוחרים שלו. מישהו מדבר עליהם? לא. בדוח לעשות את זה. זה מעניין, כי היה מרכיב כזה מאוד חזק גם בחתונה מאוחרת, ששם זה עבד. ואחר כך זה קומם. גם שם זה לא עבד. לא עבד? גם שם זה לא עבד. קראו לי הגיאורגים לאיזה, לפגישה, ואמרו לי, מה זה? איך אתה מציג אותנו? מי זה קרא לך? ראשי הקהילה, מה שנקרא? כן, כן. היה פסק דין? קיבלת עונש? כן, איך אתה מציג אותנו? איפה ראית גבר גוזני שוכב עם הביצים בחוץ? זה נכון יהיה לנסח. לא, פתאום הייתה לי איזושהי תמונה, אתה יודע. אתה אומר כאן מילים ופתאום אני רואה תמונות. תגיד, מי זה היוצר או היוצרת שמביאים אותך לקנאה עיוורת? טוב, זה אפלטון. אפלטון? אפלטון. אתה הראשון שאומר את אפלטון. אפלטון. יפה. זה אבי האומה. אבי האומה. המערבית. מה, בחשיבה, ב... ברפלקסיה הזו, שבן אדם רפלקסיבי, זה אפלטון מבחינתי. כל השאר מים, אם הם לא רפלקסיביים, אז מים. עובדי פגנים. אז אתה מוצא עצמך קורא בו? הוא הריץ את סוקרטס, הבן אדם שהיה מוכן למות בשביל לחשוב. אמרו לו, תסתום, תפסיק לחשוב. לא. נאורים. אתה, הורים, על מה היה קו המתח הכי בסיסי ביניכם? על מה היה הריב הכי משמעותי? כשניסיתי להיות ישראלי, הם לא... והם לא אהבו את זה. אני זוכר את אבא שלי מרביץ לי, כי עשיתי פנסים במכנסיים. והוא לא אהב את זה כי זה ניסיון להיות... כי זה אנטי גבר, ללכת עם מכנסיים קרועים. ואני חשבתי שזה הכי ישראלי ללכת עם מכנס קרוע. אתה עשית פנסים והוא עשה לך פנסים. כן, משהו כזה. הוא הרביץ לי. יד חשופה או... ירביץ לי, ירביץ לי. כאילו זה, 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 שיא, זה, זה שיא העלבון, זה כאילו זה ממש להעליב אותו. כי אבא שלי, אתה צריך להביא אם זה בן אדם ש... שהוא קנה מעיל בגיל 18, הוא היום בן 80, ו... אם היה לי בן, הוא יכל להסתובב עם המעיל שלו, עד היום. ככה. ככה. הוא גייץ לעצמו בגדים מגיל 13. אדם ששומר ככה על המעילים שלו, ולא, סתירה שלו זה סתירה. כן, ברור. זה פתאום בא לו, הבן שלו בא לו עם פנסים במכנסיים, כי הוא רוצה להיות ביטניק מה... אתה יודע, מה... חתונה מאוחרת, מבוסס במידה רבה על המציאות הסביבתית שלך, כולל כל העניין של השידוכים בנוכחות ההורים. אבל איך אתה עצמך פגשת את אשתך או הכרת אותה? זה אחרי שקלו כל הקצים בשידוכים פגשתי את אשתי. היא ראתה אותי בטלוויזיה, סיפרה לחברה שלה שהיא ראתה מישהו היום בבוקר בטלוויזיה, שהייתה מוכנה לעשות לו טובה, והיא הכירה חבר שלי שסיפרה לו שיש מישהו שמוכנה לעשות לי טובה, ובאתי שתעשה לי טובה. על מה הסרט הבא שאתה עובד? על ילד, עליי כילד, חזרה לזזה. עליך כילד? עליה כילד. שהוא עושה עסקה גרועה, מנסה עושה עסקה גרועה. מימון כבר יש? חלקי בגדול. רעד בידיים יש? לא רעד בידיים. אהבה, אהבה. אני רוצה להעיר את זה, להעיר אותו. אני רוצה להעיר אותו, את הסרט.
זה עובר עוד המון שנים, כשתמות, איזה שיר ינגנו בהלוויה שלך? Somebody to love. Somebody to love, של ג'פרסון איירפליין. נכון. למה? בגלל הפונקציונליות של הפונקציונליות של האהבה. טוב, אין אמת, אין כלום, אבל צריך לאהוב. וואו. היה מאוד מעניין, דובר, באמת. נסיים אבל לא עם השיר הזה, כי אנחנו איתו נחכה איזה כמה שנים ברשותך. עם שיר כאב נסיים, בסדר? תודה רבה לך, ובהצלחה. תודה. שבת שלום. צעיר ערבי משכיל עד קצות הציפורניים, צעיר ערבי שמסתכל ישר בעיניים, מורה באיזה כפר במשולש, משתתף בבימת חובבים מעורבת של המועצה האזורית שלנו המעורבבת.